שלום וברוכים הבאים ל-SafeZone, האפליקציה שחוסכת לכם שקלים ומוצאת לכם בילויים. כעת נתחיל בהצגת השימוש באפליקציה. הפעלה של התוכנה מפעילה את עמוד הבית שלנו, אשר כבר בו אנו מקבלים את הדילים שרצינו אשר רצים על המסך. לחיצה עליהם תיתן לנו ידע מפורט על איך לחסוך באמצעותם כסף, לצפות בסטטיסטיקות על הדיל כגון רייטינג, תגובות ורמת הכדאיות. למי שאוהב לראות את הדילים מסודרים בצורה פשוטה על המפה, ישמח להגיע לשם ישר דרך מסך הפתיחה ולקבל בלחיצת כפתור מידע חלקי או מידע מפורט יותר. ניתן לראות את יכולות הפילטור שלנו שימנעו מעומס להיווצר על המפה בהתאם לרמת הקרבה. בנוסף, תוכלו לחזות את העתיד באמצעות הטיימליין וכך לראות דילים שהתרחשו בהמשך היום. למי שקצת איבד כיוון, יוכל בקלות לעבור למסך הרשימה באמצעות הכפתור שנמצא בפינה השמאלית התחתונה. במסך הרשימה נוכל ליהנות מהמיון הנוח לנו ביותר, מרחק, רייטינג או שם. לחיצה על כל אחד מהדילים תציג לנו את המידע המפורט. נניח שנרצה לראות האם קיימים דילים נוספים בביזנס הנוכחי. נוכל לנווט לשם באמצעות התפריט. כמובן שמכל אחד מהמקומות האלה נוכל להתמקד בו ישירות במפה באמצעות כפתור התאומה. בהנחה שנהניתם מאחד הדילים, בטח תרצו להמליצו לאחרים. אנו מאפשרים זאת ממסך המידע של הדיל, שם תוכלו לשתף את החברים מהפייסבוק או להוסיף תגובה ולדרג את הדיל ברייטינג ורמת הכדאיות. לפעמים אפשר להיות יותר מרק נחמדים ולשתף את החברים. תוכלו להוסיף לדילים שנמצאים כבר במערכת ומתעדכנים באופן אוטומטי דילים שכבר נתקלתם בהם. בצורה פשוטה נוכל להשתמש בכפתור התפריט שבמפה או בלחיצה ארוכה על המפה. על מנת להקל עליכם, אנו מאפשרים להוסיף דילים לעסקים קיימים. בכל מקרה ההוספה פשוטה וקלה, אז כדאי. כמובן, קיים גם מנגנון שיתמודד עם ספאם, אז תביאו לנו רק דילים מעולים בבקשה. גם לכם יש פינה אישית ב-SafeZone. באמצעות מסך ה-User Preference, אליו ניתן להגיע בקלות מכמעט כל המסכים בהם ביקרנו, תוכלו לשלוט בסוגי הדילים המוצגים לכם, וכמו גם ברמת הכדאיות והרייטינג. כמו כן, ניתן לראות את רשימת הדילים האישיים אותם הוספתם, ולמחוק את הלא רלוונטיים בעיניכם בלחיצה בודדת. כאן נגמרת ההדרכה שלנו על האפליקציית SafeZone. אנו מקווים שנהניתם ומקווים